נוזיר דף ל"ד אנחנו מתחילים במשנה ראה את הכוי ואמר הריני נזיר שזה חיה הוא סובר שזה חיה והשני אמר הריני נזיר שזה אינו חיה אלא בהמה השלישי אמר הריני נזיר שזה בהמה הרביעי אמר הריני נזיר שאין זה בהמה בעצם השניים, השניים כמו השניים הראשונים, רק זה ניסח את זה בחייו, אלה ניסחו בבהמה. החמישי אמר הרייני נזיר שזה חיה ובהמה. זאת אומרת, יש לו דין חיה לעניין כיסוי אדם ודין בהמה לאיסור חלק. השישי אמר הרייני נזיר שאין זה לא חיה ולא בהמה, הוא כאילו הוא סובר שזה בריאה בפני עצמה. השביעי אמר הרי הרייני נזיר שחב מכם נזיר. מישהו פה כיוון לאמת. השמיני אמר, הריני נזיר שאין אחד מכם נזיר. זאת אומרת, יש אחד מכל האנשים פה שלא כיוון לאמת. התשיעי אמר, הריני נזיר שכולכם נזירים. זאת אומרת, כולכם ספק, ספק נזירים. הרי כולם נזירים. תני חדה, תשעה נזירים, שמדובר בתשעה בני אדם. ותני אידך תשע נזירויות. מי שלמד תשע נזירים, כגון דאבי גברי. תפי, דאית פס ואז ילבי יש פה תשעה אנשים, כל אחד אמר בניסוח שלו. אלה תשע נזירויות לחו... לחד גברא, איך היא משכחת לה? זה לא מסתדר. בשלמשית, משכחת לה. כנתנה אל התלת, איך היא משכחת לה? למשל, הוא אמר שאחד מכם, הרי לי נזיר שאחד מכם נזיר. אחר כך הוא אמר הרי לי נזיר שאין אחד מכם נזיר. זה לא שייך באותו בן אדם. עומר אבשיישס כגונדה אמר, הרי נזיר הוא נזירות הכל עליי. היו פה תשעה אנשים, כל אחד אמר בנוסח הזה, ובסוף הוא אמר שעליי הנזירות של כל האנשים האלה. אז יש לו תשע ספקות, ואם הוא רוצה לצאת את כל תשע הספקות שלו, אז הוא צריך לעשות תשע נזירויות, או מצד חובה או מצד נדבה. הדרן הלך, פרק בית שמאי, פרק שישי. שלושה מינים אסורים בנזים, יש שלוש ענפים מרכזיים, הטומאה והתגלחת והיוצא מן הגפן. מתחילה המשנה לפרט על היוצא מן הגפן, וכל היוצא מן הגפן מצטרפים זה עם זה לגבי כזית ללקוט. ואין עד שיאכל מן הענבים כזית. זה נראה מה זה בא לאפוקי בגמרא. משנה ראשונה אומרת עד שישתה רביעית יין. רבי עקיבא אומר אפילו שרה פיתו ביין ועל ידי הלחם הזה מצטרף פה כמות של יין וכמות של כזית ויש בה כדי לצרף כזית חייב. <laughs> וחייב על היין בפני עצמו ועל הענבים בפני עצמם ועל החרצנים בפני עצמם ועל הזגים בפני עצמם. רבי אלעזר בן עזריה אומר אין חייב עד שיאכל שני חרצנים וזג. זה לשון הפסוק מחרצנים ועד זג. אלו הן חרצנים ואלו הן זגים. פירוש ראשון, החרצנים אלו החיצוניים. הזגים אלו הפנימיים, דברי רב יהודה. מה שאנחנו קוראים הגרעין. זה נקרא זגין. רב יוסי אומר הפוך. שלא תטעה כזוג של בהמה, כמו הפעמון. החיצון נקרא זוג, והפנימי ענבל. אז כך גם פה, החרצן זה יהיה הפנימי, והחיצון... היינו הקליפה החיצונית היא נקראת זגין. אומרת הגמרא, שלושה מינים אסורים בנזיר הטומאה וכו'. היוצא מן הגפן, משמע, דווקא היוצא מן הגפן אין. גפן עצמו לא. זאת אומרת, אם מישהו יאכל את העלים ואת הלווין האלה, כמו ענפים כאלה שמסתלצלים כמו שערה. לא יהיה חייב. מתניתין דלא קרבי אליעזר, דתניה רבי אליעזר אומר אפילו עלין ולולבין במשמע. איקל עמרי שבראה שזה לא מוכח. כל היוצא זה לא דווקא רק יוצא ולא גפן עצמו, אבל מהסייפה זה מוכח. הסייפה, מה שאמרנו נוח היה ולאט שיאכל מן הענבים כזית. זה בא ללמד מן הענבים אין. מהגפן עצמו לא מתניתין דלא קרב לזר, דתניה רבי אלעזר אומר אפילו עלין ולולבין במשמע. ומה יקום מפליג? רבי אליעזר דרש את הדרשה הזאת בצורה של ריבוי ומיעוט רבנן דרשה כלל ופרטי הגמרא מבארת רבי אליעזר דרש ריבוי ומיעוט הוא דרש ככה מיין ושיכר יזיר זה כתוב פה דווקא יין ודווקא שיכר מעט יין ושיכר זה יין חדש ויין ישן מכל אשר יעשה מגפן היין ריבה יש לנו כלל, כשמעט וריבה, ריבה הכל, מהי ריבה? ריבה כל מיליה. ומהי מעט? מעט את הדבר הכי רחוק, מעט שבישתה, שבישתה זה הזמורה בעצמה, מי שיאכל אותה פתו. אז ממילא, מי שאוכל עלין ולולווין, חייב. ורבנן דרשא כלל הוא פרטי. יין ושחר יזיר פרט, מכל אשר עוזב מגפני יין כלל. אחר כך כתוב מחרצנים ועד זאג לא יאכל, חזר ופרט. כלל הוא פרט וכלל יתדן אלא כאין הפרט, מה הפרט מפורש פרי? ופסולת פרי. אף כל פרי ופסולת פרי. שואלת הגמרא, בוא נגיד, אם הפרט מפרש פרי גמור, אף כל פרי גמור. אמרתי, אם כן, מה הניח לך כתוב במשמעו שלא אמרו? מה תרבה? ענבים מלכים מייבשים אוקטיבי, יין וחומץ אוקטיבי. אין עליך לדון כלשון אחרון, אלא כלשון ראשון, היינו פרי ופסולת פרי. מאחר שסופנו לרבות כל דבר, אז מה תמוד לומם מחרצנים ועד זג? למה צריך את זה? כבר הבינו את זה. לומר לך, כל מקום שאתה מוצא כלל ופרט, יתר רשאי למשכו ולדונו כעין הפרט. אלא אתה אומר נעשה כלל, מוסיף על הפרט, ומרבים הכל. עד שיפרוט לך כתוב, כדי שפירט לך בנזיר שכלל ופרט, סליחה, שיהיה פרט וכלל ופרט, רק אז תאמר, כעין הפרט. זאת אומרת, זה בא ללמד מסר איך לדרוש את הדרשה. עד כאן הברייתא. אמר מה? מה הפרט מפורש פרי ופסולת פרי, אף כל פרי ופסולת פרי. פרי מה זה עינווה? פסולת פרי מהי חומץ! אף כל פרי, מה אתה מרבה? מהי היא? גווארקי. זה ענבים בוסר. אף כל דפסולת מה הריבוי? אף כל דפסולת פרי מהי אמר רב כהנא, להטוי עינווים? דחרין. זה ענבים שהתליעו. ועד זג, מה זה בא לרבות? אמר רביני, להטויה דבין הביניים. בתוספות מביאים את מביא פירוש רבנותם, שבין הביניים זה אבנים, ענבים קטנטנים, שבין הגדולים שאינם רואים פני חמה, ואינם מתבשלים כל כך, ולא יהיו גדולים לעולם. ומה זה שונה מבוסר הם יותר גרועים מבוסר. בוסר יכולים לבוא לכלל ענבים גדולים, אלה לא. עד כאן, עד כאן דף למדל.